חזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני כאן עם קונדיטורים מוכשרים אחד אחת. טל מאפיקי. תומר ארד ילד הפלא. והמלכה שני קידר. אבל למה אתם עושים אז היום אנחנו הולכים להכין מאפה איטלקי שנקרא קלצונה. תגידי שוב. קלצונה. אנחנו נעשה מאפה נוטלה ועם הכי שחיתות כמובן שזה מסקרפונה. וואי. מנצח נשמע מדהים, חלומי, אנחנו מתים לראות ולהריח, אז אנחנו מתחילים. בקערת המיקסר עם וב לישה נפורר 15 גרם שמרים טריים עם 60 מיל מים קרים. נערבב עד שהשמרים נמסים. נוסיף חצי קילו קמח, 220 מיל מים קרים, ונתחיל בלישה. המתכון המלא והכתוב נמצא בתיבת המידע. כשהבצק כמעט אחיד, נוסיף 30 מיל שמן וכפית שטוחה של מלח. נלוש כ-7 דקות עד לקבלת בצק רך וגמיש. נעשה בדיקה ונמתח מעט, אם הוא לא נקרא, הוא מוכן. נחסה וניתן לבצק לנוח עד הכפלת הנפח. לאחר שהבצק תפח, נחלק אותו ל3 חלקים ונרדד. וואי וואי וואי, איזו מקצוענית שני. נמלא את הבצק בנוטלה. מלא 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 נוטלה. אפשר להשתמש בכל ממרח שאתם אוהבים. נוסיף גבינת מסקרפונה שערבבנו מעט, ונסגור את הבצק בצורה כזו. נבריש את הבצק בחלמון, ונפעיל את התנור לחום החזק ביותר. נניח בתנור מגש כדי שיתחמם וידמה תנור אבן. נאפה עד להשכמה. וכשהקלצון נמוכן, נפזר אבקת סוכר. ודדם! וואי וואי וואי, זה נראה שוס. אז אנחנו עוברים למבחן הטעימה. לפני שאנחנו עוברים למבחן הטעימה, אני רוצה להגיד תודה לשני ולטל ולתומר המהממים שהיו איתי כאן היום. תיכנסו לאינסטגרמים שלהם שיופיעו לכם עכשיו למטה. ואם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח לעשות לייק ולהירשם לערוץ. ותרשמו לנו בתגובות במה הייתם ממלאים את הקלצונה שלכם. אז מבחן הטעימה? יאללה. חיים. זה רותח.